אומרים חז"ל במדרש שבימים שבין יום הכיפורים לבין סוכות אין הקדוש ברוך הוא מונה את העבירות שלנו. פירוש הדבר, גם אם חלילה אדם עשה עבירה בימים האלה, זה 5 ימים מיום הכיפורים עד היום הראשון של סוכות, לא נמנים העבירות של ישראל. שואלים הצדיקים, מדוע? מדוע לא נמנים העבירות של ישראל? אומרים הצדיקים, יסוד גדול מאוד בדבר הזה. כתוב, חז"ל אומרים, כל העושה תשובה מאהבה, העבירה הופכת להיות זכויות. בימים שבין יום הכיפורים לבין סוכות, מתגלית כל כך הערת אהבה גדולה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שזה קיבלנו מעשרת ימי תשובה, מראש השנה, מיום הכיפורים. אנחנו נקיים, אנחנו מרגישים חיבור וקשר מיוחד לקדוש ברוך הוא, לכן גם אם חלילה אדם עשה עבירה, זה מיד הוא מרגיש את האהבה הגדולה לקדוש ברוך הוא, וכשאדם מרגיש אהבה לקדוש ברוך הוא, העבירה מיד מתהפכת להיות זכות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.